לא מדברים יחד איתי, ועדיף שהמיקרופונים שלכם תשתיקו אותם לאורך השיעור, אלא אם כן יש לכם משהו להגיד. עכשיו, אנחנו בעצם נעשה היום שיעור. כן, שוב, אני צריך לזכור מדי פעם לקרב את המיקרופון שאני מדבר, כדי שתשמעו אותי טוב. אז אנחנו נדבר היום, בעצם ממשיכים לדבר על מערכת ההובלה, שהיום אנחנו הולכים להתרכז בנושא של אדם עצמו. עכשיו, אנחנו כבר התחלנו לדבר קצת על סוגי תאים, אנחנו דיברנו גם על תאי דם אדומים וגם על תאי דם לבנים, היום אנחנו יותר נדבר עליהם בהקשר של איפה נמצאים בתוך אדם, מה התפקיד שלהם בתוך אדם, ומה הכמויות עצמן. עכשיו, יש פה כל מיני שאלות, אם אתם זוכרים שרק התחלנו את הנושא הזה, אז ככה, שאלתם כל מיני שאלות על נושא של דם, נניח מה התפקיד של הברזל, או כמה ברזל, מה ההבדל בין סוגי דם, האם דם עובר בתורשה, קרישת דם, פלזמה, כל מיני תפקידים כאלה, שאנחנו נבוא ואנחנו ננסה לענות עליהם. חלק מהשאלות, אנחנו נענה עליהם, נחזור לשאלות האלה בסוף השיעור, ונראה אם הצלחנו לענות. שנייה רגע. טוב, חבר'ה, בגלל זה אני ביקשתי שאתמול אתם תעשו את כל הבדיקות האלה, אני לא אעצור עכשיו כל פעם שתלמיד לא שומע, כי אני כן רוצה להתקדם. בכל מקרה, שאנחנו מדברים על אדם, אנחנו מדברים על נוזל. עכשיו, הנוזל עצמו הוא לא נוזל קלאסי כמו שאנחנו למדנו בשיעורי כימיה, הוא מורכב גם מנוזל וגם מתוך התאים עצמם. והנוזל עצמו הוא בעצם מורכב בעיקר החומר המרכזי שלו, זה מים. אז כשאנחנו מגדירים את הנוזל עצמו, יש לו שם מיוחד, ולנוזל הזה אנחנו קוראים פלזמה. עכשיו, אם היינו לוקחים, בעצם מפרידים בין הנוזל לבין התאים עצמם, כמו שאתם רואים ששמו במבחנה, אז היינו מקבל נוזל שהוא בכלל הוא שקוף צהבהב כזה, שהוא רובו מים. אז מה שאני רוצה, שקודם כל תרשמו לצלכם את ההגדרה של נוזל אדם, שזה פלזמה, זה הנוזל עצמו. שוב, אני מזכיר לכם כל משפט שמסומן בקו להעתיק למחברת. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים גם, כמובן, לשאול דרך המיקרופון, אתם יכולים גם לשאול שאלות ישירות לצ'אט. יש לכם אפשרות גם בצ'אט לשלוח לי הודעה אישית. אם אתם לא רוצים, שירו את ההודעה, מה שאתם שולחים כל הדברים האלה, אז אפשר גם לשלוח לי הודעה ישירות אליי, ואז אני אענה עליה. רואי. כן. מה הכותרת? הכותרת זה הדם, או הרכב הדם. אוקיי, תודה. אוקיי. עכשיו, בעצם שאר הדם עצמו, אנחנו מסתכלים על החלק התחתון, התאים, אנחנו מדברים על שלושה סוגים שונים של תאים, תאי דם אדומים, תאי דם לבנים, וסוג נוסף שנקרא תסיות דם. ואם אתם רואים גם בתמונה עצמה, אפשר לדבר על פחות או יותר חצי-חצי. כלומר, חצי מהנוזל זה פלזמה וחצי זה תאי דם, שאם אני אחריו אספור את תאי דם, אז רובם המוחלט הוא יהיה תאי דם אדומים. ולכן אנחנו בעצם, הדם שלנו הוא הרבה יותר אדום מאשר לבן, כי רוב התאים שלנו הם תאי דם אדומים. אז בואו תעתיקו גם את המשפט הזה, ואנחנו נעבור לשקף הבא. אוקיי. כן, נדב, יש שאלה? נדב קרומר, יש לך שאלה? הרמת את היד?
אם יש פחות תאי דם אדומים, אז זה אומר שהדם שלך יהיה לבן? אנחנו נדבר על מצב שבו יש פחות תאי דם אדומים, אבל עדיין הרוב המוחלט הוא עדיין יהיה תאי דם אדומים. זאת אומרת, זה לא יהיה מצב שבו יש לנו יותר תאי דם לבנים, כי זה ברמה, אתה רואה, זה ברמה הרבה יותר גבוהה. כלומר, זה כמעט 90% מהתאים הם תאים אדומים. אז אם זה אפילו יגיע לרמה של 85%, זה כבר מצב מאוד מאוד בעייתי, ואנחנו נדבר על מצב כזה של מה בעצם קורה שיש לנו חוסר בתאי דם אדומים. בסדר? כן. אוקיי. כן, אילה, יש לך שאלה? אילה אלבז. אילי? טוב, אז אני ממשיך. אז בעצם כל הסיפור הזה מתחיל באזור בגוף שלנו שהוא נקרא מח העצם. מח העצם זה לא מוח, זה בעצם רקמה שנמצאת בתוך העצמות שלנו, ואם אתם פעם ראיתם נניח עצמות, בעיקר עצמות של בעלי חיים גדולים, אז יש להם בתוך העצם עצמה איזושהי רקמה, שזה כאילו קצת נראה כמו בשר, אבל זה לא באמת בשר, זה משהו שהוא בעצם סוג של רקמה של תאים שהם יותר כמו תאי דם אדומים. אילי, אתה צריך להסיר את ההשתקה של עצמך, זה לא משהו שאני אגדר פה עכשיו. כן, בסדר. אז יש לך שאלה? אוקיי. אז בעצם התפקיד של מח העצם הוא לייצר את תאי דם אדומים. כלומר, הוא תאי דם מכל הסוגים, סליחה. כל התאי דם שלנו הם נוצרים באזור הזה, וזה בעצם סוג של מפעל לייצור תאי דם מכל הסוגים. אז בואו תעתיקו גם את ההגדרה הזאת של מח העצם שיהיה לכם. אוקיי. עכשיו, התאים עצמם שנמצאים שם הם תאים שאנחנו קוראים להם תאי גזע. כלומר, תאים כאלה הם עדיין לא קיבלו איזושהי הגדרה מסוימת, הם עדיין לא עברו לסוג מסוים של תאים, ומה שקורה, הם מתחלקים, וברגע שהם מתחלקים מספיק, אז הם מתחילים להפוך לאיזשהו מיון, ואז הם יכולים להפוך או לתאי דם אדומים, או לתאי דם לבנים, או לתסיות דם. אז נניח, תחשבו על איזושהי דוגמה, תנסו עכשיו לחשוב על איזה מצב הגוף שלנו יצטרך לייצר הרבה תאי דם לבנים, נניח. באיזה מצב הגוף שלנו צריך לייצר הרבה תאי דם לבנים. בואו תחשבו על השאלה, תחילו לרצה לשלוח את התשובה או בצ'אט או לנסות לענות במיקרופון. רואי, אפשר לדבר? כן. כשווירוס תוקף את הגוף בעצם, אז הגוף מייצר הרבה תאי דם אדומים, לבנים, סליחה. תאי דם לבנים, נכון. אז באמת שאנחנו מדברים על וירוסים, אגב, קורונה, אחד הדרכים לבוא ולזהות שהגוף נמצא במחלה, זה באמת הגברה של ייצור תאי דם אדומים ותאי דם לבנים, ואנחנו נדבר עליהם כי באמת הם אלה שנלחמים. עכשיו, אחרי שהם מסיים להתפתח, הם מתעוברים לזרם הדם הראשי, ומשם הם ממשיכים לחיות. ואפילו יש פה איזושהי כתבה שאחר כך אני אשלח לכם, שמה שעשו, אנשים שחולים באיידס, אחת הבעיות, שהייצור של תאי דם לבנים אצלם נפגע. כלומר, הם לא מסוגלים לייצר תאי דם לבנים, ואז הגוף שלהם הוא מאוד מאוד פגיע. בעיקר למחלות. מחלות מאוד מאוד פשוטות יכולות להרוג אותם. ואחד הטיפולים שמנסים לבוא ולעשות, זה להשתיל מח עצם. מח עצם שהוא מח עצם תקין, ואז בעצם היה איזשהו ניסוי, ממש שלפני שנתיים, השתילו מח עצם למישהו שהוא היה נשא של איידס, והיום הבן אדם הזה הוא בריא. כלומר, אין לו כבר את הווירוס, והווירוס לא תקף אותו, ואפשר לבוא ולהתמודד איתו. אוקיי, שאלות על מח העצם? חבר'ה, אם יש לכם שאלות בזמן השיעור, אז תכתבו אותם בבקשה בצ'אט, כי אני לא יכול לעבור כל הזמן גם לוואטסאפ. אני רואה שיש הודעות בוואטסאפ, ואני מעדיף להישאר בצ'אט עצמו. כן, עומר, יש לך שאלה? עומר, אתה צריך לבטל את ההשתקה שלך.
אוקיי. טוב, אז בואו נתחיל לדבר על תאי דם אדומים. תאי דם אדומים, אתם זוכרים גם שראינו את הפרק בחיים, הם אחראים על הבלה של החמצן מהריאות אל תאי הגוף שלנו. ובעצם זה התפקיד המרכזי שלהם, וזה גם התפקיד המרכזי של הדם, ולכן יש להם כמויות כל כך גדולות של תאי דם אדומים. עכשיו, אם אנחנו נסתכל לתוך התאי דם, אתם רואים בתמונה מצד שמאל, יש בעצם בתוכם, יש איזשהו סליל סגול, שהוא נקרא המוגלובין, ואם אתם רואים שעל הסליל הסגול הזה, יש בעצם ארבע כדורים אדומים. הכדורים האדומים האלה הם בעצם ברזל, הם אטומים בודדים של ברזל, כלומר זה לא ברזל בגודל גדול, ומה שהברזל הזה יודע לעשות, הוא יודע לקשור או להתחבר למולקולה של חמצן. ואז אתם רואים שמה שקורה, בעצם המולקולות של חמצן, שהן מתקרבות לתוך התאי דם אדומים, אז מי שתופס אותם זה הברזל שנמצא בתוך ההמוגלובין, וככה הם יודעות לעשות את זה. כלומר, זה מבחינת המנגנון הכימי, שאנחנו לא ניכנס אליו יותר מדי, אבל זה בעצם מה שקורה בתוך תאי הדם האדומים. אז בואו תרשמו לעצמכם את שני המשפטים האלה, שבתוך תאי הדם האדומים יש לנו בעצם המוגלובין. אוקיי, המוגלובין זה מושג שאנחנו צריכים להכיר, שזה חלבון שיש בתוכו אטומי ברזל. בתוך האטומי ברזל, אלה בעצם אלה שקושרים את החמצן. כן, אילה, יש לך שאלה, אילה אלבז? חבר'ה, שוב, ההשתקה של המיקרופון, אתם עושים אותה גם בעצמכם. אם אתם במחשב, אז יש לכם את הכפתור, את הסרגל למטה, אתם צריכים ללחוץ על המיוט, ללחוץ עליו כדי שאתם יוכלו לדבר. עומר, עכשיו אתה השתקת את עצמך שוב. כן, עומר, תבטל את ההשתקה ותשאל אותי שאלה. אתה רואה מצד שמאל למטה את הכפתור של המיוט? תלחץ עליו. אני לא יכול לבטל את המיוט מהצד הזה. כי אני מבחינתי, כולכם יכולים לבטל את זה. זאת אומרת שזה מצד שלכם. הנה, עומר, מה עשית עכשיו? לא, זה היה כתוב לי שאתה ביטל, שאתה השתקת. לא, אני כרגע עשיתי את העבדה, ביטול השתקה לכולם. כן, מה השאלה, עומר? מה זה איידס? איידס זה סוג של וירוס, שמה שהווירוס הזה עושה, הוא שהוא נכנס לגוף שלנו, הוא תוקף באופן ספציפי את תאי הדם הלבנים. כשאנחנו נדבר עליו בהמשך, הם בעצם תאי דם שאחראים להרוג וירוסים. ולכן איידס זו מחלה מאוד מאוד מסוכנת. כי ברגע שהוא נכנס לגוף שלנו, הוא קודם כל פוגע בתאים שאמורים להילחם בו. ואז שהם נלחמים, שהם לא מסוגלים להילחם בו, אז מאוד מאוד קשה להילחם במחלה הזו, ולכן כרגע לאיידס אין איזושהי תרופה או איזושהי טיפול, והגוף גם לא יודע להתמודד עם זה בצורה עצמאית. זאת מחלה קשה. זו מחלה קשה בעיקר כי אין לה כרגע טיפול. כלומר, זו לא מחלה שאין לה תרופה, היא לא עוברת. הגוף לא יודע להתמודד איתה בעצמו. רוב הווירוסים, גם הווירוס קורונה, בסופו של דבר, הגוף יודע להתמודד עם זה בעצמו בעזרת תאי דם לבנים. איידס, בגלל שזה פוגע בתאי דם לבנים, אז הגוף לא מסוגל להתמודד עם זה. אוקיי? אוקיי, תודה. כן, אילי אלבז, אתה גם עכשיו יכול לדבר? שוב, עכשיו השתקת את עצמך. הסיבה לכך שאמרו ל... הייתה תקופה שבה הם אמרו שלבני המלוכה היה באנגליה היה להם דם כחול, זה היה בגלל שהם היו מסתובבים עם תכשיטי נחושת? לא, קודם כל דם כחול, יש בעלי חיים שיש להם דם כחול, אבל לא לבני אדם.
הסיבה לפי דעתי, ממה שאני זוכר, זה בעיקר שהם היו נורא כלואים בבתים שלהם ולא היו חושפים לשמש, אז היה להם אור מאוד מאוד בהיר. ואז ככל שהאור יותר בהיר, אז הורידים, הם נראים יותר כחולים, וזה בעצם הסיבה. אבל זה לא, הדם שלהם לא היה כחול, ואני לא חושב שהיה לזה קשר לנחושת או דברים כאלה, כי לפי דעתי בתקופה הזאת כבר רוב התכשיטים היו תכשיטי כסף או תכשיטי זהב. כן, מקסים, יש לך גם שאלה? מקסים? כן, יש לי שאלה. כן. לגבי מח העצם, אז מה שקורה שם זה בעצם הוא מייצר תאי גזע, ואז לפי צריכת הגוף הם הופכים למה שכאילו הגוף צריך? כן, בעצם התאי גזע נמצאים שם. התאי גזע הם מתחלקים. תאי גזע יכול בקלות להתחלק מ-1 ל-2 ל-4 ל-8 וכו', הם פשוט מתחלקים, ואז שיש צורך, אז חלק מהם הופכים מתמיינים, כלומר הופכים לסוגים אחרים של תאים. זה בעצם מה שקורה שם בתהליך. אוקיי, תודה. אוקיי. עכשיו, כמו שאתם זוכרים, אנחנו דיברנו על תאי דם אדומים שהם בעצם חסרי גרעין. זה לא שהם חסרי גרעין, נוצרים עם גרעין כמו כל התאים, אבל שהם מתבגרים בתוך מעצם, הם מאבדים אותו, בעצם מפרקים אותו, כדי שיהיה יותר מקום. אמרנו, זה פה רעיון של התאמה במבנה לתפקיד, אז ככה אנחנו מקדמים תאים שהם הרבה יותר גמישים, ויש בהם הרבה יותר מקום להמוגלובין. מצד שני, זה מאוד מגביל אותם, כי הם לא יכולים לחיות הרבה. בגלל שאין להם גרעין, אז אין להם DNA, אז הם לא יודעים לעשות את רוב הפעולות בחיים שאנחנו, תאים אחרים, יודעים לעשות. ירדן, יש לך שאלה? כשהגוף נפצע, אז זה גם מייצר עוד כדורי דם? כן, מה שקורה, אם יש עיבוד דם, אז אחד הדברים שהגוף יעשה, אז הוא יגביר באמת את הייצור של תאי דם אדומים. עכשיו, בדרך כלל פציעה קטנה היא לא פציעה יותר מדי משמעותית, אבל אם אנחנו מדברים על פציעה שהיא מאוד חמורה, ועכשיו בן אדם מאבד הרבה מאוד דם, ברמה שעכשיו צריך ללכת לבית חולים לטיפול, לגוף אין מספיק זמן להתמודד עם זה, ולכן הרבה פעמים מכניסים לו עירוי דם. כלומר, אנחנו לא מחכים שהגוף ייצר מספיק תאי דם אדומים, כי בזמן הזה הוא יכול להיפגע, אז הוא מקבל מנת דם, שזה בעצם האספקה מיידית וקרובה של דם עצמו. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים ומדברים על מצב כזה שהוא נקרא אנמיה. כלומר, אם יש לנו חוסר בתאי דם אדומים, זה בעצם מצב שהוא מצב אנמי, שזה משהו, זה מחלה שהיא מחלה להיות תורשתית, זאת אומרת, יש אנשים שנולדים איתה, והרבה פעמים זה יכול גם להתפתח ממצב של בעיות בתזונה. אם אני לא אוכל מספיק אוכל שיש בו, ואנחנו בהמשך נדבר על איזה אוכל זה, אז אני יכול להגיע למצב של אנמיה. אז שוב, בואו נשאל אתכם שאלה, ותחשבו על זה רגע, לא אפשר ליצור תשובות, אבל אם עכשיו אני חולה באנמיה, ויש לי חוסר של תאי דם אדומים, אז איך זה יכול לבוא לידי ביטוי? מה אני ארגיש בתור בן אדם שהוא חולה באנמיה? אוקיי, בוא, אורן, בוא תענה לנו. שומעים אותי? כן. בגלל שהם תאי דם אדומים, הם מבינים חמצן, אז הגוף יהיה חוסר מאוד גדול בחמצן, ויהיה לו הרבה בעיות נשימה, ואפילו יכול להגיע למצב שהוא יכול למות. אוקיי, אבל מה אני ארגיש לפני שיהיה לי בעיות נשימה? שנייה. אוקיי, שנייה, בוא ניתן אולי לאה הזדמנות לענות. עייפות אולי, כי חסר חמצן. יפה, איפה חסר בעצם חמצן? במוח, בכל הגוף, ופשוט מרגישים עייפות. נכון מאוד, אז באמת עייפות, סחרחורת גם יפה מה שמעלי כותב. בעצם מחסור של חוסר חמצן, בעיקר במוח אנחנו נרגיש את זה, בשרירים, ולכן אנחנו נהיה מאוד מאוד עייפים. אז אנשים שהם חולים באנמיה, באמת יש להם בעיה להניח לעשות פעילות גופנית, כי אז קשה מאוד לגוף לספק חמצן.
אוקיי. טוב. אז אני רוצה להמשיך ולדבר גם על תאי דם לבנים, ושוב התחלנו קצת לדבר עליהם ועל התפקיד שלהם, אבל אני רוצה שנעשה את זה בצורה מסודרת. אז תאי דם לבנים, אמרנו שהם בעצם חלק ממערכת החיסונית של הגוף, הם לא באמת חלק מהדם, והתפקיד שלהם להגן עלינו בעיקר מפני חדירה של גורמים זרים, בעיקר חיידקים ווירוסים. אז בואו תרשמו את ההגדרה הזאת עכשיו, שתהיה לכם כתובה. והורדתי את עדיין לכולם כי זה היה התשובות, שאלה אם יש מישהו עכשיו שיש לו שאלה שהוא רוצה לשאול, או שאני ממשיך. כן, ירדן. ירדן? שומעים אותי? כן. אוקיי, אז... יש קשר בין האנמיה לברזל לעייפות? כן, בעצם אחד, בגלל שהתאי דם אדומים שלנו צריכים ברזל, אז אם אין לנו מספיק ברזל, אז אי אפשר לייצר תאי דם אדומים. אז זה אומר שאנשים שלא אוכלים מספיק מזון שיש בו ברזל, שזה אגב בעיקר מגיע ממזון שמגיע מבעלי חיים אחרים, כלומר זה בעיקר מבשר, זה אומר שיש להם חוסר בברזל. הרבה פעמים אנשים שהם לצורך עניין צמחוניים שלא אוכלים בשר בכלל, הם צריכים לקבל את המנות ברזל שלהם או ממקורות מזון אחרים, או אפילו לקבל תוספים תזונתיים של גם ברזל וגם B12, שאולי בהמשך גם נדבר עליו. אוקיי, אז אני רוצה להמשיך לגבי תאי דם לבנים. אז בעצם יש כל מיני סוגים. אחד הסוגים של התאים הם נקראים נוגדנים. אם אתם זוכרים בפרק של הראינו מהחיים, אז ראינו שהיה את הווירוס הצהוב שהוא הגיע, אז תקפו אותו כל מיני יצורים קטנים ולבנים, אלה בעצם נוגדנים. נוגדנים זה יצורים שמה שהם יודעים לעשות, הם יודעים לתפוס וירוס ופשוט להילחם כנגדו. אחד המחקרים היום שמאוד מתקדמים סביב כל הנושא של הקורונה, זה בעצם למצוא את הנוגדנים שמסוגלים להרוג אותם. זה משהו שנוצר בגוף בצורה טבעית, אחרי מספיק זמן, אבל מה שאנחנו רוצים זה לנסות לייצר את זה בעצמנו, כדי שלא יהיה, לא לתת לגוף זמן יותר מדי לעבוד, ושאנחנו יוכל לטפל בזה. סוג נוסף של יצורים נקראים גם בולענים. אם אתם רואים בסרטון בצד שמאל למעלה, בצד שמאל למטה, יש לכם ממש פה דוגמה לתא דם לבן, שזה התא הגדול שזז, ויש לכם את הנקודות השחורות הקטנות האלה, אלה בעצם חיידקים, ומה שאתה האדם הזה, הוא ממש יודע לרדוף אחרי חיידקים. הוא פשוט רודף אחריהם, עד שהוא מצליח לתפוס אותם, ושהוא תופס אותם, הוא פשוט בולע אותם, והתאים האלה מיוחדים, כי הם יודעים להתמודד עם חיידקים בצורה מאוד מאוד מהירה. כלומר, החיידקים לא יודעים לפגוע בהם, הם בולעים אותם, מפרקים אותם, וכך הגוף שלנו יודע לבוא ולהילחם בהם בצורה מיידית ומהירה. עומר, יש לך שאלה? זה כל פעם מוריד את ה... כאילו, זה עושה אותי מיוט, מי שאני נוגע. אני אומר, אתה כנראה שאתה משתיק את עצמך, כי אני כל פעם מבטל את זה במקומך. אוקיי. בסדר. שאלה רגע, נדב אסולין, יש לך שאלה? כן. אבא שלי הוא טבעוני, והוא טוען ואומר שהרופאים אמרו לו, שבחומוס ובטופו ובכל אלו יש הרבה יותר ברזל מאשר בבשר, זה נכון? אני לא יודע לגבי הרבה יותר. אני צריך גם לקחת בחשבון שזה לא רק עניין של כמות, זה גם עניין של כמה הגוף מסוגל לספוג. כלומר, אני יכול לאכול הרבה מאוד חומוס, אבל אם הגוף שלי לא מצליח לספוג הכל, אז זה לא כל כך רלוונטי. אבל אני כן יודע שאנשים יש אנשים שהם לא אוכלים בשר והם לא אנמים. אתה באמת רק צריך לוודא שבתזונה שלך אתה אוכל מספיק מזון
שיכול לספק את זה. ואז אתה יכול לבוא ולשרוד את זה. יש אנשים שמעדיפים לקחת דווקא זריקות של ויטמין B12, שהוא עוזר ליצור של תאי דם אדומים ועוזר לספיגה של ברזל, אבל אפשר לעשות את זה גם בלי זריקות. כלומר, אם אפשר, אפשר גם לחיות בלי זה, זה לא משהו שיותר מדי בעייתי. אוקיי, תודה. אוקיי, אז כמו שאמרנו, באמת אחד הסימנים של מחלה זה הגברה של ייצור תאי דם הלבנים, כדי באמת שהגוף יוכל להילחם בצורה שהיא הרבה יותר משנה ומהירה. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים לסוג השלישי של של התאי דם האדומים, של השיחה של הדם שלנו, והם נקראים תסיות דם או לוחיות דם. רגע, מישהו פה... סתם קשקושים, חבר'ה, לא להוסיף קשקושים בבקשה על המצגת. עכשיו זה, אם אתם זוכרים שראינו במצגת עצמה את הכדורים הקטנים האלה עם הרבה מאוד ידיים שמתחברים אחד לאחד, אלה בעצם תסיות דם. הם נוצרים בהתחלה בתור תאים, ואז הם מתחילים להתפרק ויוצרים את השברים האלה. עכשיו, מה שקורה בגוף שלנו, הם נמצאים כל הזמן בתוך זרם הדם, ומה שקורה בגוף שלנו, שיש איזושהי פגיעה באחד מהכלי דם, פשוט מתחילים להתחבר אחד לשני, וככה הם סותמים את הדליפה החוצה. אז התסיות דם הן בעצם מתקבצות, מה שאתם רואים בסרטון בשמאל, בעצם אתם רואים את ה... זה נראה כאילו כמו הכבישים הקטנים האלה, הלבנים, הם פשוט נצמדים אחד לשני, מתחברים, וככה הם סותמים את הפגיעה עצמה. אז בואו תרשמו גם את ההגדרה של התסיות דם. רגע, עידן, אוטו מיצא החוצה, למה אני לא רואה אותו? רואי? כן. כן, נדב, קרומר, יש לך שאלה? כן, רשום לעזור את הדליפה החוצה במקום לעצור. כדי לעצור, אתה צודק, אתה צודק, זה טעות. לעצור את הדליפה. תודה על התיקון. כן, נדב אסולין, יש לך גם שאלה? בבקשה. כן. רואי, בעצם כשיש פצע ואדם נקרש, אז מה נקרש? הפלזמה? או כאילו שכל הכדוריות דם הן מתקבצות? הכל ביחד. בעצם קריש דם זה מצב שבו יש לך את גם את התסיות דם שהתחברו אחת לשנייה. עכשיו, אתה רואה שהן מתחברות אחת לשנייה, הן כולאות בתוכם גם את הכדוריות דם האדומות, ולכן בעצם קריש דם הוא גם יהיה בצבע אדום, אבל הדבר המרכזי שהן יודעות לעשות, הן מתחברות למשהו שהוא הרבה יותר קשיח, משהו הרבה יותר מוצק ולא נוזלי, ואז בעצם זה מה שיוצר את זה. זאת אומרת, זה גם הנוזל דם, זה גם התאי דם, וזה גם התסיות דם. זה בעצם הכל ביחד יוצר את הגוש המרכזי הזה, שזה הקריש דם. אז הצבע של הקריש דם הוא כאילו הצבע של הדם עצמו, של הכדוריות דם? כן, בדיוק. אוקיי, תודה. עידן, זה מודיע לך משהו לפני שזה מוציא אותך, או שזה פשוט זורק אותך מהתוכנה החוצה? יש לך מיקרופון, אתה יכול לדבר או לכתוב? רואי, להתקשר לעידן? שנייה, רגע. אני רואה שהוא שומע אותי. הנה, הוא שומע. את שאלתי, זה מודיע לך משהו לפני שזה מוציא אותך מהתוכנה, או שפשוט זה זורק אותך החוצה? מוזר מאוד. גם זה מוזר שזה קורה רק לך. אני לא יודע למה זה, אני אשאולי לבדוק את זה אחר כך. טוב, שנייה רגע. שקד, יש לך שאלה? כן,
שומעים אותי? שקד? שומעים אותי? כן, שומעים אותך אבל חלש. רגע. עכשיו יותר טוב? כן. כן. אוקיי, אז התסיות דם כאילו בזרם עם הדם, ואז כשיש בעיה כלשהי, הן כאילו מתקבצות ביחד? כן, הם כל הזמן, הם כמו תאי דם עלובים, הם כל הזמן ביחד, ואז ברגע שיש איזשהו פתח קטן, אז הם ישר מגיעות לפתח הזה וסתמו. כלומר, אנחנו לא רוצים שיהיה איזשהו זמן מהרגע שזה קורה עד הרגע שהן מתחברות, ולכן הם כל הזמן יהיו יחד עם זרם הדם. והן בצבע של הדם, או שכאילו הן בצבע לבן כמו... אני לא יודע לגבי הצבע שלהם, לפי דעתי הם בצבע לבן. יש גם תמונה, ממש מראים פרוטים סיבים כאלה, הם לא אדומות. כי האדום בדם מגיע מהברזל, ואין להם ברזל. אז הם לא אמורות להיות בצבע אדום. אוקיי, תודה. טוב. שנייה, ירין רוידשטיין, יש לך שאלה? כן, ירין רוידשטיין, תבטל את ההשתקה שלך. אוקיי. כן. שומעים אותי? כן. אוקיי, אז כשיש פצע פתוח, ובעצם הגוף מבצע תהליך שנקרא קרישת דם. כן. אם יש לך פצע שהוא מדמם, התסיות עושות גם את זה? אם יש לך פצע שהוא מדמם, בסופו של דבר הפצע נסגר. מי שעושה את הסגירה הזאת, זה אלה תסיות דם. אוקיי. בדרך כלל שאתה נפצע, הדם נעצר לבד. אם הפציעה היא מאוד מאוד חמורה, אז יכול להיות שבאמת צריך לשים תחבושת, כי אנחנו שוב לא רוצים לתת לגוף זמן לעשות את העבודה, כי בזמן הזה אנחנו מאבדים הרבה מאוד שאלות. בסדר? טוב. ירין שושן, תלחץ על הכפתור של הרמת יד, ואז אני אתן לך את הזכות דיבור. יניב, יש לך שאלה? כן. זה כל הזמן מוציא אותי, כאילו, התוכנה. אתה במחשב או בטלפון? במחשב. וזה לא מודיע לך כלום לפני שזה זורק אותך? לא, זה פשוט יוצא לי מהתוכנה. לא, זה גם קורה לעידן, זה לא כל כך ברור לי למה זה, אבל אתה, יש לך את הקישור, אז אתה ישר יכול להיכנס לזה אחר כך. כן, זה לוקח קצת זמן. תודה, אמרתי, אני כרגע לא רוצה לטפל בזה, כי כרגע אני רוצה להתקדם עם השיעור. בסדר? אוקיי. טוב, שקד, יש שאלה? כן. למה לוקח לתסיות דם הרבה זמן, כאילו, לאטום את הפצע? לא לוקח לה הרבה זמן, השאלה היא מה גודל הפצע. אם זה חתך שהוא מאוד מאוד קטן, אז אדם תחשבי עכשיו על המתקבצות שמה, ולכן זה יקרה מאוד מהר. אם החתך הוא לא, מאוד גדול... כאילו... מה את אומרת? לדוגמה, אם אני נחתכת ממשהו, אבל כאילו פצע קטן, כן. אז יורד דם, אבל כאילו זה לוקח לזה כמה דקות להיסגר. כאילו לא כן. כמה דקות, לפחות 10 דקות, עד שמפסיק הדם. כן. אז אמרתי, זה לוקח זמן, כי הן פשוט מתחילות להתחבר, הן מגיעות אחת לשנייה. זה לא שבדם שלנו יש קצת בכל טיפה. אז הראשונות שם הן מגיבות, ואז כשאדם עובר, אז ככל שאדם מתקדם לשם יותר, אז יש יותר ויותר תסיות דם שמגיעות. זה הרעיון. וכל עוד אנחנו לא מאבדים הרבה דם בדרך, אז זה בסדר, אז זה לא כזה חמור. בסדר? כן. אוקיי. שנייה, ירין, שושן, יש לך שאלה? שומעים אותי? כן. כשכלי דם נפגע או בלב או במוח, אז יכול להיווצר שם גם קריש דם? אתה מדבר על דימום שהוא דימום פנימי, לא פצע שהוא פצע חיצוני. כן, משהו פנימי. אמרת שכלי דם נפגע. כן, אני אומר, זה לא פצע של דם שיוצא החוצה, אז יכול לקרות דבר כזה, בהחלט.
אם זה כלי דם שהם יותר רגישים, אז באמת זה קצת יותר מסוכן, כי אז אנחנו יכולים גם לאבד הרבה מאוד דם, וגם מאוד מאוד קשה לטפל בזה. מעבר לזה, אם מוצר הקריש דם הזה, אחד הסכנות, שהוא עכשיו, תחשוב שיש לך איזשהו גוש מוצק בתוך הדם שלך, שהוא עכשיו מתחיל להתקדם. ואם הוא ימשיך וימשיך להתקדם, בסופו של דבר הוא יוכל להגיע לכלי דם שהוא מאוד מאוד דק לאחד הנימים, ולסתום אותו. ואז אם הוא סותם אותו, אז הוא יכול לפגוע בכל האזור הזה. וכשדבר כזה קורה, אנחנו נדבר על זה, על איפה זה יכול לקרות ולמה זה מסוכן, אבל נניח אם דבר כזה קורה במוח, אז זה יכול לגרום לשבץ מוחי. שעכשיו יש לנו אזור במוח שלא מקבל יותר הספקת דם. ואם זה יכול לקרות בלב, אז זה יכול לגרום להתקף לב, כי עכשיו אחד האזורים בלב לא מקבל הספקת דם, ואז עכשיו הלב עצמו מפסיק לפעום. אז יש פה כל מיני בעיות, ואנחנו נדבר על למה המצב הזה מסוכן. זה בעיקר מסוכן שיש לנו בעיה, פגיעה בעורקים, שזה מה שיכול לגרום לקרישי דם. נדבר על זה שנדבר קצת על מחלות לב. אוקיי, תודה. אוקיי, עכשיו, שנייה רגע. ירין, רויטשטיין, יש לך שאלה? כן. זה לא שאלה, אבל כל מי שזה מתנתק לו, כנראה אין לו אינטרנט. איך אתה יודע את זה? אני לומד דרך הממד, ובהתחלה לא הייתי על חבילת הגלישה. אז זה יצא לי מזה. הבנתי, לא, אבל... ברגע שהפעלתי את חבילת הגלישה, זה עובד לי. לא, אני רואה שזה דרך המחשב, אז זה קצת מוזר. אז שידליקו את האינטרנט, אולי זה לא עובד. כן, בסדר. טוב, בכל מקרה, חבר'ה, אז אנחנו נעצור כאן, דיברנו קצת על הסוגי דם השונים, סליחה, על סוגים של התאים השונים, התאי דם אדומים, התאי דם הלבנים והתעשיות דם. מחר אנחנו ממשיכים באותה שעה את אותו שיעור. כלומר, מחר אנחנו בעצם נמשיך לדבר על הדם עצמו, נדבר על בדיקות דם, נדבר על סוגי דם, ואז אני אתן לכם את התרגול. כלומר, היום אין לכם משימה, מחר אנחנו נסיים את הנושא הזה, ואז אתם קבלו משימה שמסכמת את שני